אתם תבואו עם הדרישה למנגנון וגם אליי כמובן. מה מתאים לכם? מה הייתם רוצים? מה סדרי העדיפויות שלכם? ואנחנו נטמיע את הדברים האלה בתוכניות העבודה. עכשיו, מי שצופה שכל יזמות של צעירים ברעיונות, מחר בבוקר יישמו אותה, יש פה גם ציפיית שווא. למה? לא הכל מותר לנו לעשות, לא הכל אנחנו יכולים להיות מעורבים, ולא הכל יש לנו עניין ליזום. שבא מישהו עם רעיון פצצה, אבל הוא לא תואם לתקנות, הוא לא תואם לדרכי הניהול, הוא לא תואם לתפיסת העולם השוויונית שצריכה להיות חלק מהערכים שעליהם העבודה העירונית מתקיימת, לא נוכל ליישם. מה שנוכל ליישם זו ברכה, א', לאלה שמעורבים בתהליך, כי הם יהיו שותפים לתהליכי קבלת החלטות שמיטיבים איתם, לא מה אנחנו חושבים פה בקומה השנייה, אלא מה השטח חושב. זה בית אחד. והדבר השני, אני מניח, שמה, זה לא הרי לא יצטמצם לדיון אחד, לכנס אחד. זה הולך, יתפוס נפח, יתפוס פעילות, וזה מקרב גם אותי למה באופן אישי, למה שאני מאמין בו. שתהליכי קבלת ההחלטות של מנגנון מוניציפלי צריכים להתקבל ברובם המכריע על ידי האנשים עצמם. הסוד הכמוס שלנו לו בעצם פרויקט שאנחנו לוקחים בו חבר'ה צעירים, כמוני, כמוכם, כמו כל אחד מאיתנו, ולהכשיר אותם כמדריכי טיולים בעיר. אנחנו בעצם משיגים פה שני דברים. גם אנחנו בעצם משיגים תעסוקה לחבר'ה צעירים בעיר, וקבוצות שונות ומגוונות מהאוכלוסייה, שיגיעו לעיר ויעברו בעצם היכרות עם הפן השונה והמיוחד של העיר. בסופו של דבר נגיע למצב כזה, שחבר'ה צעירים מהעיר יהיו עם תעודת מדריך טיולים, הם יבואו לקבוצות של תיירים מהארץ ומחול, יציגו להם את העיר ואת כל מה שיש בעיר, גם כחלק מתהליך המיתוג של העיר, וגם כמינוף לעיר מבחינת נושא התיירות. אני חמוד נסרה יסמין, אני מזכירה רפואית בבית חולים קפלן, ואני אימא ל3 ילדים, והגעתי לקשתות דרך מלגה שקיבלתי לתואר BA כללי באוניברסיטת באר שבע. עכשיו, עלה לי הרעיון של 5 אצבעות, כי אני חושבת שאנחנו גרים בעיר שיש בה כך וכך כמויות של עדות מסוימות ושונות אחת מהשנייה, והרעיון של 5 אצבעות זה ש5 אצבעות של היד הם לא אותו דבר, ואז אנחנו כתרבויות שונות בעיר לא יכולים להיות אותו דבר, ואנחנו רוצים להכניס את הפרויקט הזה לבתי ספר, כך להכניס את החינוך של התרבות. אנחנו צריכים לפנות למנהלי בתי ספר, למורים, למשרד החינוך, זה צריך להיות בשיתוף מאוד מאוד עמוק עם העירייה. יכול להיות שזה נתחיל את זה מהגנים, מכיתות א', ב', ג', ואז להביא את הרעיון ממש מהבסיס, מהחינוך, שאיך אנחנו מיישמים את זה, שמייצרים חברה תרבותית שבה כל בן אדם ובן אדם עם השוני שלו, עם הצבע השונה שלו, עם השפה השונה שלו, מתחברים ומייצרים משהו ביחד, עושים משהו חדש ביחד. אז קוראים לי רומן פלדשטיין, והפרויקט זה מועדון סלסה. לומדים לרקוד סלסה מרמת בסיס בסגנון קובאני, מיועד בעיקר לצעירים ולסטודנטים. אנחנו רוצים שזה יקרב בין האנשים ושאנשים יכירו. אנחנו מתחילים ברמת בסיס כמובן, ועולים עם הזמן ועם כמות האנשים שיבואו, ובהתאם למה שיקרה אנחנו עולים ברמה. אם יבואו אנשים שלא יודעים כלום ואנחנו כבר נהיה מתקדמים טיפה, אז יהיה מי שיסביר להם את רמת הבסיס, ואז כולם יוכלו להצטרף לקבוצה אחת גדולה, בשביל שנוכל לרקוד כולם ביחד. המועדון סלסה זה פרויקט שחשבתי עליו, כי אני רוקד סלסה כבר 5 שנים, ובמקום שאני רוקד ראיתי פעילות הרבה של סטודנטים, וחשבתי שזה רעיון טוב לעשות פרויקט כזה ברמלה, היות ויש פה הרבה סטודנטים,
אתם מוזמנים לבוא, ללמוד סלסה מרמת בסיס עד רמת מתקדמים. תבואו, תהנו, יהיה כיף. אני קרן מרציאנו, עורכת דין במקצועי, עוסקת בתחום המיסוי. הפרויקט שלי הוא פרויקט לקידום השכלה גבוהה בעיר, שכולל כמה מרכיבים שעיקרם הם סטודנטים, נוער לקידום, זאת אומרת, קידום השכלה גבוהה אצל בני נוער, ויצירת קבוצה איכותית בעיר. לקיום הפרויקט הזה, הדבר הראשון שאנחנו צריכים זה מה שנקרא ההון האנושי, אנשים שעתידים ורוצים להיות סטודנטים, אנשים שהם תושבי העיר, שיש להם יכולות מנהיגות ושהצטיינו במהלך הלימודים. מעבר לזה, צריכים מלגות כדי לאפשר להם ללמוד ולהצטיין ולהיות פעילים חברתיים. הפרויקט הזה תפקידו בעצם להעצים את האנשים הקיימים בעיר, את תושבי העיר הצעירים שלימים ירכשו השכלה גבוהה ועוד פעם יצטיינו במה שהם עושים, יבלטו בתחום שבו הם עוסקים, וכך יוכלו לתרום לעיר מהיכולות שלהם, גם בעצם העיסוק שלהם ולא משנה מה הם עוסקים, וגם בעצם היותם בעלי יכולות מנהיגות ובעלי רצון ליזום ולעשות פעילות חברתית. אני מינו אבו לבן, אני תושב העיר. לפני כ4 שנים פגשתי ילדים שמשוטטים בשווקים, עובדים בעגלות בשוק, וככה עשינו להם, אני ועוד כמה חברים, פעילות בלתי פורמלית במגרשי הכדורגל. ועבדתי איתם כ3 שנים ככה רק במגרשים. אלה נערים מנותקים, נערים נושרים, לא לומדים. אפשר לפגוש אותם כל יום בשוק עם עגלות שעובדים, מקבלים טיפים מאנשים. המצב שלהם לא הכי טוב, והם באים ממשפחות במצב סוציו-אקונומי מאוד מאוד נמוך. הם צריכים מישהו שיחבק אותם, או צריכים מקום חם. אז אני פעילות איתם כבר 4 שנים, אנחנו כבר חברים טובים. ולבוא ולתת להם רק כדורגל במגרשים פעמיים בשבוע זה לא מספיק. לאחר מכן התחיל הקשר לפני כשנתיים עם מרכז צעירים קשתות בעיר, ועזרו לי מאוד להתקדם ולחשוב יותר נכון מה לעשות עם הילדים האלה. בהתחלה הייתה מחשבה להקים עמותה. אז הקמנו עמותה למען המטרה הזו, עמותת קנדיל. פנינו לעיריית רמלה על מנת לקבל מקום לעשות בו את הפעילות הנדרשת. וכמו שאתם רואים היום, אנחנו במועדון ברחוב ביאליק, שהעירייה נתנה לשם המטרה הזו. אנחנו, את האמת, בשיפוצים עכשיו, בשיפוץ המקום פיזית, ניקינו בחוץ, צבענו בפנים. זה היה חוויה, גם השיפוץ עצמו היה חוויה רצינית, ככה כל הילדים השתתפו, ההורים שלהם השתתפו בניקיון, בשיפוץ, ואפשר להיכנס ולהסתכל איפה המצב עומד. שלום, שמי אסנת לוי ואני מקדמת פרויקט בשם חרדים להשכלה. מטרת הפרויקט זה לחשוף כמה שיותר חרדים לאקדמיה, הן על ידי ייעוץ פרטני והן על ידי ערבי חשיפה. מה שבעצם אנחנו עושים בפרויקט, במסגרת הפרויקט, זה לאתר את בני המגזר החרדי שמאוד מפוזרים בעיר, ולייעץ להם בכל מה שקשור למלגות, לקמפוסים ולמקומות שמתאימים למגזר החרדי. כרגע העבודה שלנו מתמקדת בפרסום, אם זה בפנייה לרבנים כדי לקבל את ברכתם, ואחר כך לקיים ייעוצים פרטניים, מה שכבר התחלנו, וערבי חשיפה, ולעזור לאותו סטודנט בין המגזר החרדי להיכנס לאקדמיה ביותר קלות
ולעזור לו להתגבר על הפחד שנקרא אקדמיה, וכמובן לייעץ לו במלגות שמתאימות לבני המגזר, וללוות אותו ליווי אישי. והמטרה שלנו, אנחנו מתחילים איזשהו שינוי חברתי כאן בעיר, והמטרה שלנו היא לשמש דוגמה לכל מרכזי הצעירים, ולהתחיל איזשהו פרויקט שמאוד יתרום להשכלה הגבוהה באופן כללי.